צריך לדעת יסוד גדול בחיים, אין פתאום. כל דבר זה תהליך. מה יוסף הצדיק אומר, החלום שהוא חולם? שיעקב שמר את הדבר, הנה, הנה אנחנו מאלימים עלומים בשדה, והנה קמה, וגם ניצב על אומתי, ותשתחוויינה על אומתכם לאל ויעקב שמר את הדבר. מה יעקב שמר? יעקב הבין שיוסף חולם חלום שבהדרגה הוא עולה למלכות. לא ברגע אחד הוא עולה למלכות. כי מה שזה ברגע אחד, זה לא אמיתי. מתי שאתה רואה אדם ביום אחד נהיה מיליארדר, זה לא אמיתי, הוא ייפול ביום אחד. מתי שאתה רואה אדם עובד, ועומל, ומשתדל, ומסתכן, והולך, ואבן על אבן, וצעד, ושעל על שעל, זה אמת. כמו שהשמש זורחת, זה איילת השחר, אתה רואה את השמש לאט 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 הולכת וזורחת, כי אם היא תזרח ברגע אחד כולם מהאור יהיו עיוורים, וגם כשהיא שוקעת, היא שוקעת לאט לאט, וכמו שהגמרא אומרת שהאבות הקדושים ביקשו זקנה, לא היה זקנה, אדם היה בריא, ביום אחד נופל ומת. האבות הקדושים אמרו זה לא טוב. אדם עולה, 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 פתאום ברגע אחד נופל זה לא טוב. כשיש זקנה אדם יגיע לשיא ויתחיל לרדת לאט לאט, שיכין את עצמו, ויכין את משפחתו שהוא עומד להיפרד מהעולם. מתחיל את הזקנה ומתחיל את הנחיתה. שיהיה מוכן נפשית ויכין את הסובבים אותו נפשית, שהוא הגיע לסוף ועוד מעט הוא יורד. אז האבות הקדושים הלכו וטבעו זקנה. תבעו חולי, הם תבעו שאדם יהיה חולה לאט לאט לאט, שלא יהיה דבר ברגע אחד.